שלום לכם, על סדר היום זו התוכנית שצופה את פני העתיד. מה יהיה במשכן הכנסת בשבוע הקרוב? והדיון הראשון שבו נעסוק היא למעשה הוועדה המיוחדת לזכויות הילד, כאשר אנחנו מדברים על כך שאלפי ילדים ערבים בגילאי 3-5 בנגב ללא מסגרות חינוך, זה בתוך ועדת החינוך, התרבות והספורט של רם שפע, המרואיין שלנו בנושא הזה, עורך דין אחז אגם, יושב ראש ועד הגנים בהנהגת ההורים הארצית, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. למה הדיון דווקא על ילדים מהאוכלוסייה הערבית ולא דיון כללי? האם שם יש חסך גדול במיוחד? מה שלמדנו לראות זה ש... יש איזה חוסר אמון באוכלוסייה הערבית כלפי המערכת. אם לאורך התקופה יש כל הזמן תלונות על בעיות, ועל ידי כך שהתשתיות המספיקות לא מגיעות לשם, בפועל מאז חזרה של הקורונה, אנחנו חוזרים ואנחנו רואים שלמעשה רק בין 10-15% מהילדים באמת חוזרים למסגרות, והרבה מאוד מעדיפים להישאר בבית. אם בגלל חוסר אמון, אם בגלל העובדה שההורים פחות עובדים ויש רצון לחסוך אותות, אבל ממש ברמות קיצוניות כאלה. מעניין, אתה יודע, כשאני מסתכל על הדברים האלה, אני תוהה אם הדיון קשור למשבר הקורונה או לאו דווקא? הדיון בעיקרון תמיד קשור גם להתנהלות באופן כללי. למרות שמשרד החינוך כן מנסה וכן משקיע הרבה פעמים כספים רבים גם באוכלוסייה הערבית, עדיין לפחות יש שם תחושה של פער מאוד משמעותי בדברים. ושוב, הרבה פעמים זה לא קשור דווקא לדברים שקורים בפועל, אלא לתחושה הכללית של האוכלוסייה. וכאשר יש פה אוכלוסייה שבמקרים רבים היא מוחלשת, ואנחנו מגיעים למצב שבו ההורים נשארים בבית, אז הורי יבוא ויחשוב, האם אני שולח את הבן שלי גם למקום שאני לא בהכרח מאמין בו, וגם כשאני לא צריך את זה כי אני במלא בבית. אז הכל מתחבר ביחד למצב שבו כמעט והורים לא בוחרים לא לשלוח את הילדים שלהם. כן. מה אגב הסיבה שאין תשתית מתפקדת בנגב בהקשר הזה? הסיבה היא פשוט תהליכים שקורים. אני חושב שזו שאלה שצריכה באופן כללי לשאול את משרד החינוך, אבל משרד החינוך כן משקיע באופן פרטני באוכלוסייה הערבית, אבל עדיין יש פער מאוד משמעותי שנוצר עם השנים, וצריך לשנות אותו. יש תפיסה, שינוי תפיסה מאוד משמעותיים שצריך לשנות, הן בגישה של החברה לגבי החינוך בגילאים האלה, הן גם, אתה יודע, לגבי העניין של נשים שיוצאות מהבית לצורך עבודה, שאומנם יש תנועה רבה, אבל עדיין נשים רבות נשארות בבית, ואז בגילאים הצעירים, לאין בהכרח את ההבנה שיש צורך ללכת למסגרות האלה, ואז הרבה פעמים מעדיפים להישאר בבית. כלומר, אם אני מבין אותך, זה לא עניין חד צדדי של הממשלה כלפי האוכלוסייה, אלא גם דברים שהאוכלוסייה צריכה לשנות או לפחות להתגמש? בעיקרון כן, אבל האחריות גם נובעת מהעניין של להדריך את האוכלוסייה. יש מקום מאוד משמעותי בעובדה שחייבים להסביר את המשמעות של חינוך בגיל הרך לאוכלוסייה, להסביר עד כמה זה חשוב, להראות את התפקיד של המחנכים בגילאים האלה, וגם שוב, את המהות של האישה שתצא לעבודה, שלא תישאר בבית, או של אחד מבני הזוג שלא יישאר בבית עם הילד. אלה דברים שגם יש מקום לחנך את האוכלוסייה שרגילה לדברים אחרים, וברגע שאתה עובד גם עם ההורים וגם עם הילדים, אז אתה יכול לעשות שינוי משמעותי מאוד בעניין הזה. מה תהיה מבחינתך שורה תחתונה מספקת, או לפחות משהו שיראה על התקדמות בדיון בוועדה? כאשר, שוב, יופנו המשאבים הנכונים על מנת לגרום לאוכלוסייה לחוש בנוח לשלוח את הילדים, ושבאמת השינוי ייווצר מצב אמיתי שבו מאותם 10-15% אנחנו נחזור לאחוזים הרגילים של הילדים שיגיעו למסגרות, זה יהיה מאוד משמעותי, אבל צריך לעבוד פה בכמה מישורים, וצריך להבין שאנחנו לא מדברים על אותה באותו מישור, אלא צריך לעבוד פה עם אוכלוסייה שיש לה מחשבות אחרות ודברים אחרים, ואי אפשר להתייחס אליה כאילו מדובר באותם דברים שאנחנו חושבים. יש פה פערים שצריך לגשר עליהם, הן ברמה התרבותית והן ברמה ההדרכתית והחינוכית, וברגע שיבינו את זה וישקיעו בכך את המשאבים, אז יהיה אפשר גם לקדם את זה קדימה, כי כל עוד ההורים נשארים עם הילדים, הם לא יוצאים לעבודה, ואז יש לנו עוד יותר אוכלוסייה מוחלשת שממשיכה להיות ככה. כן, אתה מתרשם באופן כללי מהעיסוק שלך בנושא שיש קשב לדוגמה כאשר, ובאמת, מייצגים את המגזר הערבי התחזקו בכנסת האחרונה, זה עוזר לפתור בעיות?
זה עוזר. זה עוזר גם כי אני רואה שיש צוותים מיוחדים ובעלי תפקידים מיוחדים שמותאמים לחברה הערבית, ואכן נותנים להם משאבים מיוחדים מתוך הבנה שיש פה אוכלוסייה שמצריכה התנהלות אחרת, לא טובה יותר, לא טובה פחות, אלא פשוט אחרת, כדי להבין מה הקשיים ומאיפה באים. הרבה פעמים הקשיים הם קשיים תרבותיים או קשיים של חשש, אפילו קשיים ברמה הפוליטית, בתחושה בין האדם והמדינה. וברגע שמזינים את הדברים האלה ופועלים במישורים האלה, אז אפשר להתקדם, ואני כן רואה שינוי משמעותי במשרד החינוך שכן מבין את הדברים האלה ומנסה לעשות פה שינוי משמעותי. עורך הדין החזה גם, יושב ראש ועד הגנים בתוך הנהגת ההורים הארצית, תודה רבה לך. תודה עידן, שיהיה לכם יום נפלא. תודה. אנחנו ממשיכים לנושא הבא שלנו, וגם הוא עוסק בילדים ובמה שחשוב לכולנו, וזה החשש לאי פתיחת שנת הלימודים עבור תלמידים שהם חולים או בשל פיתורי כלל המורים בתוכנית שלבים. יושב ראש הוועדה המיוחד לזכויות הילד הוא יוסף ג'בארין, ואנחנו רוצים בהקשר הזה לדבר איתך, אוהד לימור, מורה בתוכנית שלבים. שלום. שלום וברכה עידן. בוא קודם כל תציג לנו את הבעיה, מהי תוכנית שלבים ומה המצוקה שנקלעתם אליה. תוכנית שלבים היא תוכנית של שנועדה בעצם לתת מענה לילדים חולים, ילדים שלא יכולים להגיע לבית ספר. אני מדבר על ילדים שלא יכולים להגיע במשך חודשים או שנים לבית ספר, לא שבועות וימים. ילדים שיכולים במחלות אונקולוגיות, מחלות נפשיות קשות, ועוד סוגים שונים של מחלות, ובגללם לא יכולים לצאת מהבית ולא יכולים להגיע לבית ספר. ואז משרד החינוך מחויב על פי חוק בעצם, לתת להם, להגיע אליהם הביתה ולתת להם ללמד אותם בבית. מדובר גם בתלמידים סיעודיים שמרותקים למיטה הרבה פעמים. מדובר במורים, סייעים וסייעות, וגם מטפלים פארה-רפואיים, שמגיעים לתלמידים, בעצם לבית של התלמידים, ונותנים להם את הטיפול, את החינוך, מה שכל מה שצריך, ההוראה, כל מה שצריך אצלם בבית. עכשיו, אנחנו עבדנו, למעשה משרד החינוך, כבר לפני 10, יותר אפילו, 15 שנה, החליט להוציא את הדבר הזה החוצה. זאת אומרת, הוא לא נותן את השירות הזה בעצמו, אלא הוציא את זה ל-outsourcing, לחברות חיצוניות. זה בהתחלה חברה שקוראים לה צללים, וב-5-7 שנים האחרונות, חברה שנקראת קדימה מדע. אנחנו היינו כולנו עובדים של חברת קדימה מדע. לפני שבועיים קיבלנו כולנו מכתב שימוע לפני פיתורים, החליטו בבת אחת, משרד החינוך החליט בבת אחת לסגור את התוכנית הזאת. ולמעשה קיבלנו מכתב פיתורים, אנחנו עובדים, נעבוד עד סוף החודש הזה, וזהו, אוקיי? למעשה השירות של קדימה מדע נסגרה, החברה הזאת נסגרה. משרד החינוך, ממה שהבנו, החליט לקחת על עצמו את הסיפור הזה. איך הם יעשו את זה? אין לי מושג, לדעתי גם הם לא יודעים. אין להם מושג איך הם הולכים לעשות את זה. לדעתי מה שקורה כרגע זה שבראשון לספטמבר, לילדים החולים, מדובר באלפי ילדים חולים, לא יהיה פתרון, לא יהיה טיפול, והם לא יקבלו את השירות. זו נקודה המרכזית בעצם שאתה תרצה לעלות בוועדה, את אי הוודאות הזאת. כלומר, מצד אחד יש לכם תקווה, יש אופטימיות שכן אולי יהיה בעל בית לנושא, אבל אין לכם שום מתווה, איך זה יעבוד? נכון, משרד החינוך כנראה הולך להיות בעל הבית של הדבר הזה, הוא החזיר את זה לעצמו, זאת אומרת, הוא הפריט את השירות הזה, ועכשיו הוא החליט שהוא מחזיר לעצמו בעצם את הטיפול בדבר הזה. זה טוב או רע? לא יודע להגיד לך, אני באמת לא יודע להגיד, תראה, אם משרד החינוך, אני אגיד לך משהו, אם משרד החינוך היה עושה את זה בצורה רצינית, בצורה טובה, אם היה מתכונן לזה, אם היה לוקח את כל המורים, את כל העובדים, לא רק המורים, העובדים, הסייעים והסייעות והמטפלים, היה לוקח את כולנו ומעסיק אותנו ונותן לנו בעצם, וממשיך להפעיל את השירות הזאת יחד איתנו, יחד עם הצוותים, יכול להיות שזה יכול לעבוד. יכול מאוד להיות, אבל לדעתי זה לא מה שהולך להיות, ולכן לדעתי מה שהולך להיות זה קטסטרופה אחת גדולה, זה מה שנראה לי. עד כדי כך, קטסטרופה. כן, תגיד, כן. ואנחנו מדברים על כך שהדיון נערך בוועדה המיוחדת לזכויות הילד, אבל לא בוועדת החינוך. אתה יודע להגיד מדוע זה לא שם? אני יודע שאנחנו ביקשנו, אנחנו רוצים, הוועד שאנחנו מיוצגים על ידי כוח לעובדים, אנחנו ביקשנו, פנינו גם ליושב ראש הוועדה רם שפע וגם לחברי כנסת אחרים, כולם חברים בוועדה הזאת, וביקשנו לעשות את הדיון בוועדת החינוך. אני לא יודע למה זה לא קרה, אין לי מושג. מה זה ארגון כוח לעובדים אגב? זה הזמן אולי קצת לספר, להסביר. מה זה כוח לעובדים? כן.
כוח לעובדים זה ארגון שמייצג ועדים לא גדולים במיוחד, קטנים, בינוניים, כאלה של חברות קבלן וחברות אחרות, שאין להם ייצוג בעצם של ועדים גדולים, שלא יכולים לייצג אותם מול ההנהלות, מול הממסד. הם מייצגים אותם, הם עושים עבודה יפה מאוד. כן. אז בעצם כשאתה בא לוועדה הזאת, מה הם הציפיות שלך? איזו שורה תחתונה הייתה מספקת אותך? תראה, אני הבנתי קודם כל שבוועדה הזאת גם ישבו נציגים של משרד החינוך. אז אנחנו קודם כל חשוב לנו לקבל תשובות ממשרד החינוך, לדעת מה התוכניות שלהם לעתיד, זאת אומרת, מה הם מתכוונים לעשות. לי חשוב, תראה, חשוב לנו כמובן, אנחנו 600 עובדים, בסדר, שכולנו פוטרנו למעשה, ואנחנו כמובן שחרדים למשרות שלנו וחרדים לפרנסה שלנו, אבל זאת לא הבעיה היחידה. אנחנו גם לא יודעים גם מה יהיה בעתיד התלמידים שלנו, שאנחנו מלמדים אותם כבר הרבה זמן. הנה, אני עכשיו בדיוק יושב פה בבית של תלמיד שלי ברמת גן, שהוא מסיים עכשיו י"א, סיים עכשיו בחינות בגרות, זה תלמיד שלא הצליח עד היום, נפלט ממערכת החינוך ולא הצליח מכיתה א' לעבור בחינה אחת כמעט. עכשיו סיים 3 בחינות בגרות בהצלחה. אוקיי, עכשיו מה יהיה איתו בשנה הבאה? התהליך מבחינתו, כאילו, אם אני לא הולך להמשיך ללמד אותו, אז מי ילמד אותו? והקשר שנוצר בינינו, אם זה הולך להיקטע, מה עכשיו הולך לקרות? מה הולך להיות איתו? זאת אומרת, בעצם למעשה, הוא לא יהיה לו פתרון. עכשיו, כמו, יש כמובן עוד אלפים כאלה. וזה מטריד אותי לא פחות. עכשיו, מה יהיה בוועדה? מה אני מצפה? אני מצפה לקבל תשובות. אני מצפה לדעת מה הולך להיות, שתהיה איזושהי שקיפות בכל הדבר הזה, כי אנחנו באמת לא יודעים מה קורה. משרד החינוך שומר את הקלפים קרוב לחזה שלו, לא מספר, לא חושף שום דבר, שיגידו קודם כל מה הולך להיות, ואז נדע גם איך להתנהל בהמשך. תגיד, כשאתה מסתכל על משרד החינוך, או האם בכלל שמעת מהם איזושהי תגובה מעבר לעובדה הפשוטה, שהם הולכים לקחת על עצמם את האחריות לפרויקט הזה. יש איזה רקע מצידם, הם אומרים משהו? שום דבר. הם לא מנהלים איתנו מסע מתן, הם לא אומרים לנו שום דבר, הם לא מתייחסים אלינו. אנחנו גם ניסינו כמובן ליצור איתם קשר, לדבר איתם, יש שם... זה בעצם פרויקט ששייך לחינוך המיוחד, אגף החינוך המיוחד של משרד החינוך, יש שם... מנהלת, קוראים לה רחלי אברמזון, ניסינו ליצור את הקשר, ניסינו כמובן ליצור קשר עם שר החינוך, עם העוזרים של שר החינוך, אנחנו לא מצליחים, לא עוד מדברים איתנו, אחרים כאילו לא קיימים מבחינתם. עכשיו, יש גם את ההורים, שאגב, הם לא פחות לחוצים מאיתנו, אולי הרבה יותר אפילו, גם הם הקימו את המאבק, גם הם מנסים לקבל תשובות ממשרד החינוך, וגם הם לא מצליחים. זאת אומרת, את כולנו משאירים בעלתה, לא ברור לי למה. ולא ברור לאן זה הולך כל הסיפור הזה, והתחושה היא שיש למשרד החינוך, יש לו איזשהו מתווה או איזה רעיון, יש גם שמועות שזה כבר נמצא אצל שר החינוך, שהוא אמור לחתום על משהו, יכול להיות ש... אני מאוד מקווה שעד שנגיע לוועדה הדברים כבר לא יהיו סגורים, גם את זה אני מאוד מקווה, אבל כן. רוצה מאוד להודות לך, עד לימור, שיהיה בהצלחה במשימה החשובה הזאת, תודה. תודה לך, תודה רבה. מאזין בין היתר לדברים הללו, חבר הכנסת יוסף ג'בארין, שמכיר היטב את הוועדה ההיא. שלום לך, אדוני. שלום, שלום. אנחנו התכנסנו לנושא אחר, אבל אולי תרצה בכל זאת להתייחס למה ששמענו, זו תוכנית שנדמה שהיא חשובה מאוד, נכון? כן, האמת היא שלא הספקתי לשמוע את הדברים, אז באמת קשה לי להתייחס. ברור. אנחנו מדברים על התוכנית שלבים, שתידון בוועדה המיוחדת לזכויות הילד שאתה מכיר היטב, וזה דיון שצפוי אצלכם בשבוע הבא. אז כן, אז בין היתר יהיה מעניין לראות אז. בשבוע הבא צפויים לנו 3 דיונים, אחד על ילדים במסגרות 3-5 בנגב, מדובר באלפי ילדים. נכון. ערבים בדואים שאינם מצליחים בעצם להגיע לשום מסגרת. כן, גם על זה דיברנו קודם עם נציג הגנים בהנהגת ההורים הארצית, והוא סיפר לנו על חומרת הבעיה. אתה חושב שתצליחו להגיע לאיזשהו פתרון, לקדם את הנושא? הגיע הזמן לעשות את זה, שמע, זה נושא מאוד כואב, אנחנו מדברים על, לדעתי היום אולי בסביבות 5,000 ילדים, מדובר בגילאי חובה, והבעיה הזו נמשכת מספר שנים, אני כחבר ועדת החינוך טיפלתי בה בזמנו, ואני חייב להודות שאני לא רואה התקדמות משמעותית בנושא,
אז בתחילת השבוע, בדיון בוועדה לזכויות הילד, אנחנו צריכים באמת לא רק לבחון מה קורה ולהבין את היקף הבעיה, אלא גם צריך ללחוץ על, על הרשויות לקדם פתרונות, ובאמת הגיע הזמן. אני, יש לי גם כבר פתרונות ברמה המשפטית איך לעשות את זה, כי אנחנו מתקרים בכל מיני קשיים בכפרים הלא מוכרים בעיקר, אבל הפתרונות אפשריים, זה בהחלט אפשרי. אז אני לוקח אותך עכשיו דווקא לוועדה שאינך יושב הראש שלה, אבל בהחלט יש בה דברים מאוד מעניינים. זו ועדת המדע והטכנולוגיה, ואנחנו רוצים לדבר על פערים דיגיטליים בין החברה הערבית לחברה היהודית, במיוחד בעידן הקורונה. זו הצעה שלך לדיון מהיר שם. וקודם כל אני רוצה לשאול, איך הדברים באים לידי ביטוי בשטח? כן, נושא בהחלט חשוב, מכאן היוזמה שלי. והאמת היא שהפערים היו קיימים גם קודם לכן, כמובן, לפני משבר הקורונה, אבל משבר הקורונה הכריז את הפערים הללו, וזה יצא, ולזה השלכות גם בענייני לימודים וחינוך, אבל גם בענייני תעסוקה, וגם בענייני בכלל קשר שוטף עם רשויות ומוסדות של המדינה. אם אתן לך דוגמה, למשל, לגבי אנשים שיש להם מחשב בבית שמשתמשים בו, סקרים מראים שבציבור הערבי זה בסביבות ה-43%, רק 43%, כשאני מדבר על מחשבים, לעומת אולי כי יותר מ-80% בציבור היהודי. כשאנחנו לוקחים בחשבון, נגיד, גם טלפונים וניידים, בחברה הערבית זה יכול להגיע ל-70%, אבל זה עדיין אולי משאיר לפחות כ-30% בלי חיבור, לא אינטרנטי ולא חיבור סלולרי. ומה שאמרתי, לזה כמובן יש השלכות על תחומים אחרים של החיים. אם ניקח למשל את כל הסוגיה של לימוד מרחוק, הנתונים שאני רואה, נתונים של השבועות האחרונים, מראים שכ-150,000 תלמידים ערבים לא הצליחו לממש בעצם וליהנות מהלימודים מרחוק, בעיקר בגלל תשתיות והיעדר חיבורים ובעיות של נגישות אינטרנטי. תגיד, בהקשר הזה ניסיתם ליצור קשר עם שר התקשורת החדש יועז הנדל? נראה שהעניין של פריסת תשתיות, בעיקר סיבים אופטיים, זה דבר שמאוד יקר לליבו, ויש הרבה מאוד חברות שמתחרות על ה... על העניין הזה. זה משהו שנוגע אליכם, שאתם יכולים לטפח אותו? קודם כל כן, אנחנו, יש התקיימה כבר ישיבה אחת עם השר, בהשתתפות נציגים של ראשי רשויות מקומיות ערביות. היה חשוב לנו שהשר החדש יבין את תמונת המצב, במיוחד אולי ביישובים הערבים בנגב, אבל זה לא רק. נזהה בעיה גם בצפון, גם במרכז. יש כמובן נכונות לקדם את המצב, אבל צריך גם מעקב וגם לחץ. ואני חושב שאחד המטרות של הדיון שנקיים בשבוע הקרוב זה באמת לעמוד עד האם יש כבר תוכניות, מתי יהיה מימוש, מה הלוז של הביצוע. אתה יודע, דיברת על תשתיות, כן, דיברת על תשתיות, ואני תוהה האם מדובר גם בציוד קצה, למשל מחשבים ניידים? בהחלט, זה בעיקר לדעתי לכל מה שמתקשר אולי ללימודים, אבל זה לא רק ללימודים. אם אנחנו מדברים על לימודים, אז אנחנו מדברים, כפי שאמרת, אולי על עשרות אלפים אמצעי קצה שחסרים כיום ביישובים ערבים. אני תושב אום אל-פחם, אני יודע שבאום אל-פחם למשל יש לפחות 5,000 ילדים שלא הצליחו ללמוד מרחוק, כי אין להם אמצעי קצה ואין להם טאבלטים. וזה משהו פתיר, זה אפשר לעשות את זה, וכמובן אסור לפתוח את שנת הלימודים החדשה לפני שפותרים את הבעיה הזו. וכמובן יש לזה השלכות גם על ענייני העבודה. גם שיעור האזרחים הערבים שהצליחו לעבוד בתקופת המשבר הוא כמעט מחצית משיעור היהודים שהצליחו לעבוד מהבית. וכמובן מכשיר נייד לפעמים זה פתרון להתחבר, אבל הוא לא מעשי לענייני העבודה. מכאן אתה צריך טאבלט גדול קצת או מחשב, אבל כדי שהמחשב יעבוד צריך גם חיבור אינטרנטי, לא רק בסיסי, לא מספיק חזק כדי שיאפשר גישה נוחה ורצף של חיבור. ומה שאמרת, אני חושב שהעניינים הללו אפשר לפתור. התפקיד שלנו לקדם זאת אל מול משרדי הממשלה, ואני מקווה באמת שנוכל להתקדם. אגב,
גם תשתיות של חשמל, שאולי זה נשמע כל כך נשמע בסיסי, כן. אבל גם כאן יש בעיות של תשתיות בחשמל. אני לא אפתיע אותך אם אני אומר שעשרות אלפי בתים ביישובים הערבים לא מחוברים לחשמל באופן רשמי. זאת אומרת, יש מיני כל מיני חיבורים שהם לא רשמיים דרך, כן. לא דרך החברה. זה גם יוצר בעיות של עומס ובעיות של התקשרות לאינטרנט, וגם על זה צריך לתת לדעת. אני מניח שנקיים אולי דיון נוסף שיתמקד אולי רק בתשתיות חשמל בהמשך. אני מאוד מודה לך, חבר הכנסת יוסף ג'בארין. תודה. תודה רבה. זהו, זה מה שצפוי בין היתר השבוע במשכן הכנסת. להתראות.